שלום, ריקוד בזוגות לשיר שנקרא במקור מילים ומחשבות של מיקי גבריאלוב, אנחנו מכירים אותו בתור יהיה בסדר. בן בשמאל, בת בימין, עם הפנים לכיוון מרכז, לכיוון ההתקדמות. אנחנו מתחילים בחלק ראשון. לך, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, גב אל גב, גב אל גב, ועם הרגליים החיצוניות, צ'ה צ'ה צ'ה. מפה עם הרגליים הפנימיות, דרוך נגיעה, דרוך נגיעה, סובב החוצה את הבת, סובב, ולחץ אחת ושתיים. שוב בן בשמאל, בת בימין, אחת לפנים, אחת לאחור, פתח וצ'ה צ'ה צ'ה, הבת עוברת תוך כדי חצי סיבוב, אנחנו ממשיכים עדיין על קו ההתקדמות, אחת לפנים, אחת לאחור, פתח וצ'ה צ'ה צ'ה, והריקוד חוזר חלק ראשון. אנחנו ממשיכים לחלק השני, צ'ה צ'ה וסכל. עכשיו בן נכנס פנימה דרך כתף ימין, בת יוצאת החוצה דרך כתף שמאל, צ'ה צ'ה, וסכל, לאחור, וסכל שוב, אנחנו חוזרים אחד אל השני תוך כדי סיבוב בצ'ה צ'ה צ'ה וצ'ה צ'ה צ'ה. פנים אל פנים, הצידה לאחור. הצידה לאחור, הצידה לפנים. פתח ולהחליף מקום, שימו לב, הבת עוברת מתחת ליד שמאל של הבן. מתחת ליד שמאל של הבן. פתח, סגור, פתח, סגור, לאחור ואצבעות. וחזרה לסובב אותה, שוב תסתכלו, צ'ה צ'ה וסכל, צ'ה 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 סכל נפרדים, פתח וסיכול, חוזרים אחד אל השני, הצידה לאחור, הצידה לאחור, הצידה לפנים, מתיחה מתחת ליד שמאל, פתח סגור, פתח סגור, לאחור, אחת ולפנות, לחזור אל המקום. יהיה בסדר, מילים ומחשבות, מיקי גבריאלוב. רחוק רחוק בארץ חלומית מטיילת שם אהובתי והדרך ארוכה ומתפתלת קוראת אליי מאפנתת את נשמתי בעיניים עצומות אני הולך לאן אשר תוביל אותי הדרך והאדמה תחתיי כל כך בוערת ואהבתנו לא נדלקת כל המילים והמחשבות שרוצות לגעת לך עמוק ברגש את אומרת לי בעזרת השם הכל יהיה בסדר כל המילים המחשבות שרוצות לגעת לך עמוק ברגש את אומרת לי בעזרת השם הכל יהיה בסדר מועץ בלי מים במדבר מקור חיי מתייבש לו ומתי ירד עליי הגשם יפריח את אהבתנו כל המילים והמחשבות רוצות לגעת לך עמוק ברגש את אומרת לי בעזרת השם הכל יהיה בסדר כל המילים והמחשבות שרוצות לגעת לך עמוק ברגש את אומרת לי בעזרת השם הכל יהיה